שלום וברוכים הבאים, אני נמרוד אסטל מאום דוג'ו, הבית לאומניות הלוחם. המטרה של הסרטון הקרוב וסדרת הסרטונים שתעקוב אחריו זה לחבר חניכים חדשים, תלמידים חדשים שמצטרפים אלינו לכל נושא הקאטות. אז ילווה הסבר קצר מה זה בכלל קאטה, ואנחנו בסרטון הנוכחי נתחיל בעצם עם הקאטה הראשונה שהיא קאטה לימודית, קאטת קליטה, מבוא ללימוד קאטות. קאטה היא למעשה תבנית, אוקיי? מוגדרת. סדרת תנועות, או מה שנקרא תבנית קרב, שמאגדת בתוכה אלמנטים מסוימים שאמורים ללמד אותנו על סגנון לחימה מסוים. לרוב, לפחות מהאסכולה שלנו בגוג'ו ריו, לכל אחת מקאטות הליבה של הסגנון, יש סגנון קרב מסוים או איכות מסוימת שהיא באה ללמד ולהעביר, נושא מסוים. בלימוד הקאטות אנחנו בהתחלה שמים לב קודם כל ללימוד הסדרה, רצף התנועות, מנסים לזכור אותו. אחר כך אנחנו מתחילים להקפיד קצת יותר על הנושא הטכני. נכנסים לרזולוציה קצת יותר עמוקה של הדיוק הטכני בתוך התנועות והמעברים בין תנועה לתנועה, בין עמידה לעמידה. אחר כך אנחנו מתחילים לשלב את כל הנושא של השיווי משקל ונשימה ושליטה במתח שרירים, כל הנושא של התמצאות במרחב וריכוז תוך כדי ביצוע הקאטה. ברמות המתקדמות יותר אנחנו לוקחים את הקאטה ומפרקים אותה לגורמים ומתחילים באמת לעבוד על המהות שלה וגוזרים ממנה את האפליקציות ואת היישומים הקרביים. מה שאנחנו עושים כרגע, אנחנו מתחילים עם הקאטה הלימודית שלנו, שהיא למעשה לא קאטה מהסגנון שלנו. קאטה נקראת היאן שודן, היא למעשה לקוחה מסגנון שנקרא שוטוקן, היא אחת מהקאטות הראשונות, אם לא הראשונה שבהן, ואנחנו בחרנו בה משום שהיא מאפשרת לנו לימוד קל ונוח של מה זה קאטה ואיך ניגשים ללמוד קאטה. חלק מהתנועות הראשונות שנלמדו בשיעורים הראשונים על ידי החניכים החדשים, זה למעשה האגרוף הראשון, אוקיי, בשלושת הגבהים, ההגנות הבסיסיות, הגבוהה, האמצעית והנמוכה. מבחינת עמידות, אנחנו מדברים על זנקוצו דאצ'י, על עמידת הדרקון, ועל סנצ'ין דאצ'י, אוקיי, עמידת שעון החול. אלה למעשה התנועות שיופיעו בתוך הקאטה הראשונה שאותה אנחנו מתחילים ללמוד עכשיו. התנועות האלה יופיעו ברצפים שונים ועם חיבורים שונים, ואנחנו עכשיו לאט לאט מתחילים ללמוד את הקאטה נדבך אחרי נדבך. ובכן, אנחנו מתחילים. מכאן, כל קאטה מתחילה למעשה בעמידה שנקראת מסובידאץ', כאשר כפות הרגליים שלנו, העקבים צמודים, ויד שמאל שלנו נמצאת על יד ימין. אני עושה כרגע מראה אליכם, אז יד ימין שלי על יד שמאל. הנה, יד שמאל על יד ימין. עומדים זקוף, שומרים פה על צורה מעגלית של הידיים. מכאן אנחנו מכריזים על שם הקאטה, היאן שודן. סוגרים את האגרופים ופותחים את הרגליים לעמידת הקו דאצ'. כלומר, כפות הרגליים כרגע ברוחב המותניים, ברוחב הכתפיים שלנו. אוקיי? מכאן מתחילה התנועה הראשונה, בצד דרקון, צד החלקה של זנקוץ, לצד שמאל שלנו. אנחנו מחליקים ומתייצבים בעמידה. התנועה הבאה, צד סנצ'ין, צד קצר, עם התקפה אגרוף לגרוע הפנים. מכאן אנחנו מכופפים את הברכיים על מנת לאפשר סיבוב לאחור. רגל ימין, הרגל הקדמית, הולכת לאחור, הגוף מסתובב אחריה. עם הגנה נמוכה. מפה אנחנו מושכים חצי הדרך לאחור לעמידת סנצ'ין, תוך כדי משיכת היד להגנה ולמכת טצו, עם מכת יד הפטיש. מכאן צעד קצר סנצ'ין והתקפה לגובה מפתח לב, לגובה חזה. התנועה הבאה מכאן, החלקה צידה, הגנה נמוכה והגנה גבוהה. 3 תנועות הבאות עם הגנה גבוהה. 1, 2, שלישית מלווה בקיאי. קיאי! מכאן סיבוב ארוך, הרגל הולכת הצידה, סיבוב מלא, הגנה נמוכה. צעד קצר סנצ'ין, התקפה גבוהה. כיפוף ברכיים, סיבוב מלא לאחור עם הגנה נמוכה, צעד קצר עם התקפה גבוהה. חזרה לכיוון שממנו באנו, צעד החלקה עם הגנה נמוכה, ו3 צעדים עם התקפות גבוהות. 2, והשלישית, קיאי! מכאן הסיבוב לתוך עמידת סנצ'ין בשילוב צ'ודנוקה, הגנה אמצעית. פעם ראשונה, פעם שנייה, פעם שלישית, ובאלכסון הרביעי, פעם רביעית. פתיחת יד שמאל, שילוב יד ימין, יחד כניסה לאחור, קיפול הידיים, הצמדת הידיים לצדדים, קידה, הסתקפות ואישור. אנחנו נבצע שוב פעם את הקאטה, כרגע לפי הספירה ביפנית, עם הנחיות קצרות. מכאן, יואי, להיות מוכן, הכרזה על הקאטה, היאן שודן. איץ', צעד ארוך עם הגנה נמוכה. ני, צעד קצר סנצ'ין עם אגרוף גבוה. סן, כיפוף ברכיים, צעד לאחור עם הגנה נמוכה.
צ'י, חצי הדרך לאחור, גו, צעד קצר לפנים, עם התקפה לגובה מפתח לב. רק, סיץ', הגנה נמוכה, הגנה גבוהה עם יד פתוחה. 3 צעדים, איץ', ני, קיאי! מכאן, סיבוב 1, 2, 3, הגנה נמוכה, ני, סן צ'ין עם התקפה גבוהה. סן, כיפוף ברכיים, הגנה נמוכה, צ'י, צעד קצר, התקפה גבוהה. וחזרה, איץ', ני, סן, אי! ואיץ', ני, סן, צ'י. נאוטה, 1, 2, שילוב הידיים, קידה, סיום. אני מציע לכם להסתכל על הווידאו מספר פעמים ולקלוט את התנועות לאט לאט, כל פעם לעצור, לתרגל מקטע מסוים, לתת לתנועה לאט לאט להתרגל אליה ולהתבסס בה. בשלבים המתקדמים יותר, הקאטה תבוצע במהירות גבוהה יותר, עם תוספת על דגשים של מיקוד, של עוצמה, מהירות ותחילת הדרך. תודה רבה ולהתראות באימונים.